אתה, מה? וואי שלי מתחרה, זה וואי פומניה, אין לו פיידי, יש לי אופורטי. זה ילד לא טוב, אתה יודע, אין לו וואי פיי, אין לו וואי פיי. אוי לא. תשמע, הוואי פיי שלו חרא. הוואי פיי שלו אחד חרא. אומייגאש. למה שילך לבית שלו אין ככה? כנראה לי שהוא לא נמצא יודע. בחוץ. כנראה שהוא בחוץ, מוחמד. הוא לא בחוץ, הוא זה. הוא עדיין ברומניה. הוא עדיין ברומניה? כן? כי נכון שהוא היה מזמן טס לרומניה, ועכשיו גם נכון שמזמן הוא היה כבר בתאילנד. אני הייתי מספר לך על זה, אחי. שמע, אל תדבר נעמית כל היום. בסדר, מבטיח לך. לא לדבר איתו... תגיד לו, עזוב אותי בשקט, יאללה, לך מנהל, עוף. לא רוצה לדבר איתך בחיים. אני אדבר איתו אחרי זה בבית, טוב? מי? עם עמית. אבל אתה אמרת שאתה לא מדבר. מיטה, חסמת אותו, זוכר? כן, חסמתי אותו ומחקתי אותו מהוואטסאפ. מיטה, אתה אמרת אתה לא רוצה לדבר נעמיד, אמרתי את זה. אז למה אתה אומר, אני